דע, כי טרם שנאצלו נאצלים ונבראו הנבראים, היה אור העליון פשוט, ממלא את כל המציאות. השורות האלו בעצם זה תחילת ההיסטוריה החדשה של האנושות. במילים האלה הארי פותח את הספר שלו העיקרי, עץ חיים, שבו הוא מסביר כל ההתפשטות של האור העליון, כוח עליון, כדי שאנחנו מהנקודה הכי תחתונה נתחיל לעלות ממטה למעלה לאותו מקום שמאיפה יצא כל המציאות. הארי מסמל לנו תחילת התיקון האנושי. הוא אבא של חוכמת הקבלה הנוכחית. כל פעם שאנחנו פותחים את הכתבים שלו, אנחנו עושים גם כן יחד עם זה את העילוי הנשמה שלו. מדברים שהארי קיבל את זה מהמלאך שבא אליו בלילה ולימד אותו את כל הדברים האלה. מלאך זה נקרא כוח, שוודאי שבכל אחד מאיתנו פועל מלאך משלו. אבל הלוואי עלינו כאלה מלאכים. ובכל זאת, תודה לאל שיש לנו שליח כזה. כל הכבוד וזכות גדולה יש לנו שאנחנו יכולים לעסוק בדברי הארי.